שאמרתי לך שלום, הסתכלתי בעיניים, זוכר את הרגע שחיבת אותי בחום ואספת אותי אליי. איפה הימים? איפה הלילות? ביום שבו אנחנו ניפגש, אני יודע מזה אני חושש, לא יודע בדיוק איך להתמודד, אני בוחר מה תגידי, את בטח תספרי על אהבה שיש לך מישהו שרצה וניגעת את דימותייך מעשות הלילה. בשנים אני שואל מה איתך ומי דואג לך, אז איפה הימים? איפה הלילות? את לא פה, אני לא משפחת. ומה איתך? שיש לך מישהו שמצא בו נחמה, את חולמת איתו על ילדים ומשפחה. תספר לי על אהבה, על ילדים, על משפחה, שיש לה מישהו שהיא מצאה לא נחמה.